לי קוראים משולם סיק, אני בן 18, לומד ברעננה, מדעי טכנולוגי כפר בתיה. אני הכנתי מנוע משחקים דו-ממדי, וכדי להדגים אותו אני הכנתי משחק קצר שאני הולך לראות בעוד שנייה. לפני זה רק אני אסביר מה זה מנוע משחקים לאלה שלא יודעים, אני מתאר שיש בו כמה שכן. בסיפור של מנועי משחקים ומשחקים יש לנו שני מתכנתים בעצם. המתכנת הראשון הוא מתכנת את מה שאנחנו רואים פה, הוא מתכנת את המנוע. הוא מתכנת חבילה שבה הוא בונה מערכת שתומכת בכל מיני דברים כמו פיזיקה, אלמנטים שונים שאפשר להכניס לתוך המפה, מערכת גרפיקה, מערכת בינה מלאכותית, דרך לקבל קלט מהמשתמש וכל מיני דברים אחרים. המתכנת השני בעצם הוא מכין את המשחק בעזרת המנוע. הוא בעצם לא נוגע בדברים שהמתכנת הראשון כתב, הוא רק משתמש בדברים שנכתבו בתוך המנוע. וכמו שאנחנו רואים כאן, בעצם הדבר היחיד שהוא הוסיף זה הקשרים בין האלמנטים שכבר קיימים. זה המשחק שאני הולך להדגים, אני רק הולך להסביר קצת מה שהראיתי בשקופית הקודמת. כל מה שאתם רואים כאן, בעצם כל הצבעים הם אלמנטים, הקירות הם אלמנטים, הקוביות הירוקות הם גם אלמנטים, קובייה האפורה למטה היא השחקן, גם אלמנט, הקובייה האדומה היא מפלטת והיא גם אלמנט. כל המרחב הזה היא בעצם המפה, זה היבריד, ככה בעצם נראה המנוע, למרות שיש מערכת גרפית שאפשר לשחק עם זה בצורה מאוד אינטנסיבית. אז שנייה קודם אני צריך להריץ את המשחק לפני שאני אומר הלאה. אוקיי, אז פה אנחנו רואים את השחקן למטה, וכשהוא אוכל את הקוביות הירוקות, נוספים לנו נקודות, וכל הזמן הזה בעצם הקוביה האדומה רודפת אחריו, עד שהיא תופסת אותו ומפסידים, או שהם אוכלים את כל הקוביות ומנצחים. אז זה בעצם המשחק. אני לא רציתי להיכנס אליו יותר מדי. אוקיי, הצלחתי. אוקיי, אז בעצם הרעיון שלי פה זה לנסות לבטל את העיקרון שקוראים לו hard coding, לאלה שלא מכירים. כשמתכנתים עם hard code נתקלים בהרבה בעיות. למשל, נגיד אנחנו מנסים להכין משחק שיש בו שחקן שמסתובב מסביב למרחב מסוים, כמו שעכשיו הראיתי לכם. אז אנחנו נכתוב מחלקה, ובתוך המחלקה אנחנו נכתוב את הקוד שמשתלט על השחקן. עכשיו נגיד שאנחנו רוצים להוסיף עוד שחקן. אם אנחנו מתכנתים בשיטת ה-hard code, הקוד שלנו יראה משהו כזה. יהיה לנו את המחלקה, ואנחנו פשוט עשינו copy-paste, ויהיה לנו שחקן ושחקן. עכשיו זה יעבוד, אבל נגיד שאנחנו רוצים להוסיף עוד שחקן ועוד שחקן, פשוט יהיה copy-paste, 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 ויהיה מאוד קשה לעבוד עם המערכת הזאת, להוסיף לדברים, וזה מאוד מגביל. במקום זה, הפתרון שלי הוא בעצם לתת משהו כזה, שכל מה שצריך לעשות במחלקה, להצהיר על פלייר פעמיים, הכל כתוב ברקע, וזה הופך את הקוד לקוד נקי יותר, בקוד שקל מאוד לעבוד איתו, אפשר להשאיר כאן, פשוט סתם נראה הרבה יותר טוב. לדוגמה, אני לא ממש הולך להסביר מה זה פה, זה קוד של בינה מלאכותית ממשחק ישן שהכנתי. אתם רואים שיש פה משהו כמו 20, 30, 40 שורות. במנוע בעצם כל זה מצטמצם לשורה אחת, שזה כאילו זה ממש טוב. אז פה נקנות את המצגת שלי. משחקים שאפשר להכין עם המנוע שלי הם בעצם משחקים יותר בכיוון RPG. אנחנו חושבים על משחקים כמו סנייק, פוקימון, גם אפשר. פאקמן, אפילו נראה לי את המשחק של גיא, שהמשחק הראשון שהראו, יש מצב שאפשר גם להכין במנוע שלי. כן, בסגירה אני רק רוצה להראות משהו קטן, חצי משהו פה שלא הייתי אסביר פה טוב. הוא נתעלם ממנו. אז אני הולך להריץ את הדבר הזה. עכשיו, הכל נראה פה ממש מסובך, אבל אני הולך להסביר. הקוביות הכחולות, זה בעצם, התוכנה הזאת מדגימה את המערכת הבינה המלאכותית שיש במשחק. כל הדברים שאתם רואים כאן הם אלמנטים שזזים במרחב, ולכל קבוצה שמסומנת לפי צבע יש בינה מלאכותית אחרת. הכחולים בעצם זזים קובייה אחת כל כמה זמן רנדומלי, בכיוון רנדומלי. האדומים רודפים אחרי מטרה מסוימת, קבוצה אחת שהאדומים רודפים אחרי הצהוב, שהוא פשוט זז בכיוון רנדומלי, מספר קוביות רנדומלי. והירוק הוא שחקן, אז אפשר לזוז ואפשר גם לעבור דרך הקירות, הוא זז ממש מהר, והקבוצה של האדומים שרודפת אחריו תנסה לרדוף אחריו מתי שאפשר, וגם יעבור דרך קירות, אם זה הדרך הקצר, זה אלגוריתם לא ממש מסובך, אבל אפשר לכתוב אלגוריתמים יותר מסובכים ולהכניס אותם למנוע ממש בקלות. דבר אחרון שאני הולך להראות זה קצת את המערכת הגרפית. יש לנו כאן שתי אלמנטים בתוך מרחב, אתם תשימו לב שאין לנו פה קווים בין הקוביות. אם אני אחת פה על הכפתור הזה, יש לנו קווים. אפשר לזוז, אתם תשימו לב שזה בדיוק אותו
המפה בדיוק אותו אלמנטים, הרמה של האלמנטים והרמה של הגרפיקה זה כאילו שתי רמות שונות שנפרדות אחד מהשני, אני יכול לזוז אפילו תוך כדי שאני עושה את השינויים, אני יכול להזיז את העכבר הזה. אני לא יכול. אוקיי, הנה אתם רואים, זה כאילו זה ממש אותו דבר, רק שזה מיוצג בצורה אחרת, ומישהו המתכנת שמשתמש במנוע שלי יכול לכתוב גם סוג תצוגה שתראה תמונות במקום ריבועים, וממש אפילו לעשות עם זה קצת תת ממד, בגלל שיש איזשהו אלמנט של שכבות בין כל, בעצם מה שאתם רואים פה, וזהו, נגמר הזמן, בסדר, אני סיימתי, תודה רבה. אני רוצה ממש להודות למורה שלי, אסתי אפלבוים, שתמכה ממני מההתחלה. אני התחלתי את הפרויקט הזה כשהייתי בכיתה י' ולא הייתי יכול לסיים אותה בלעדיו. אז תודה רבה. רציתי לשאול, כשמישהו מתכנת משחק, התוצאה שלו היא משחק, הוא יכול למדוד את עצמו לפי עד כמה המשחק יפה. או שמישהו עושה אפליקציה עם משתמשים, הוא יכול לבדוק את עצמו על פי מה המשתמשים אומרים. איך אתה בודק את עצמך כשאתה מפתח מנוע משחק? מה הקריטריונים שלך? אני בהתחלה, המשחק שאני ראיתי פה, אני כתבתי אותו כשהייתי בכיתה י', אני לימדתי את עצמי קצת עצמי, לימדתי את עצמי הרבה מחוץ לבית ספר. אני בניתי את המשחק שראיתי פה, אבל הוא היה בצורה מאוד באגית, יש לי אותה פה, אני יכול גם להגלים אותה, אבל כנראה שלא יהיה לי זמן. ואני רציתי דרך יותר טובה לבנות את המשחק שלי, ואחרי זה עכשיו אני כבר יודע שבעצם כל משחק שמשחקים היום יש לו מנוע. אפילו אם לא כאילו חשים את זה, יש הרבה משחקים שבנויים עם אותו מנוע, אבל... אז כן, ככה קיבלתי את הרעיון, וכל המטרה שלי בעצם הייתה לבנות את המשחק שאני הראיתי פה היום עם מנוע. אבל תוך כדי אני הבנתי שאפשר להשתמש לזה אין סוף דברים, אז ניסיתי כל הזמן להוסיף דברים שאנשים אחרים יוכלו ליישם, ויש מאות פעולות, יש 6,000 שורות של קוד במנוע. תודה רבה.